לדבר. היה רב שלום שבדרון סיפר שהייתה אישה זקנה שהייתה מודדת את כולם. השם ישמור, השם ישמור, השם יעזור. פעם אחת הגיעה לצרה, היא יצאה מדעתה. כשהגיעה לצרה היא התעלפה ולא היה אפשר לדבר איתה בכלל. זאת אומרת, אמונה, ידוע לכם, כתוב על נוח מקטני אמנה היה. נוח! למה הוא היה מקטני אמנה? מאמין ולא מאמין. הוא לא האמין בלב שלם בהשם יתברך. כן ולא, כן ולא. הוא לא האמין איך כתוב, ויבוא נוח אל התיבה מפני מי המבול. הוא נכנס רק כשהיה מי מבול. כל עוד שלא היה מבול שוטף, הוא לא נכנס. הוא לא היה בטוח זאת אומרת, השם יתברך מדבר איתך 120 שנה. כלום, זאת אומרת, קטני אמנה. יש פעמים שאדם, כשמגיע בפועל האמונה בהשם יתברך, פה צריך, וידוע באחרית הימים, כתוב שיהיה 4 גלויות, והגלות האחרונה, רב חיים ויטל כותב, לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם. זאת אומרת, מה זה אדם? אומר רב חיים ויטל, אדם זה, והוא יהיה פרא אדם. זה נאמר על ישמעאל, שישמעאל כתוב עליו פרא אדם. והוא יהיה הגלות האחרונה. והדבר המשמח, זה חודש כסלו. חודש כסלו זה להרבות באמונה, להרבות בביטחון. כשאדם מאמין, אני נתקלתי בשתי סיפורים החודש הזה, שתי משפחות, אני אספר לכם, זה מאוד חיזק אותי. שתי משפחות, אחד לא היה חייל שנהרג, שתי חיילים שנהרגו השם מרחם, אבל אחד, הוא בכלל לא היה צריך להיות שם, הוא היה צריך להיות במקום אחר, והוא הלך, הוא איחר את האוטובוס, ואבא שלו לקח אותו, הוא איחר את האוטובוס, אבא שלו לקח אותו, אמר לו, לא, אתה לא תאחר, העלה אותו לאוטובוס. בקיצור, כשהוא הגיע בזמן, שלחו אותו לאיזה מבצע, נהרג. אבא שלו כל היום אוכל את הלב. ואומר, מה, אני שלחתי את הבן שלי, והוא איחר את האוטובוס, אם הוא היה נשאר, והיה בא אחר כך, הוא רצה לבוא למחרת, אני אמרתי לו, לא, תלך היום, ואז כשהוא הלך היום, אז הוא נהרג, אני אשם בזה, כל חייו, הבן אדם ברגשי אשמה. למה? כי אין לך אמונה. אבל השני היה משפחה חרדית בגבעת שאול, הבן שלהם נהרג בעזה, הוא היה בנגמ"ש, ישב בנגמ"ש שישנו שם, והיה סדק דק שבדק, שאי אפשר לסגור אותו הרמטי, אז בסדק הדק הזה נכנס רסיס והוא נהרג. קוראים לו, לא זוכר את השם שלו, חייל חרדי, באות ארוכות, צדיק. איך? לא זוכר. בגבעת שאול הוא גר, חוב, הם עדיין יושבים 7, ברבי חיים ויטל. אז סיפר לי אחד מהכולל, זה משפחה שלו, בני דודים שלו. אז הוא הלך לנחם, אז הוא אמר, האמא כל כך מלאה אמונה. היא אמרה, תראה מה זה, הרי אם השם לא היה רוצה שהוא ימות, הוא היה בעזה. ונפלה פצצה, הם ממחשיבה, הם זרקו פצצה ליד הנגמ"ש הזה, הוא היה בפנים, וזה נכנס בדיוק בסדק, בדיוק הרג בטוח, 2 אחרים. היו שם עוד 2, נפצעו והוא מת. למה? נכנסו בדיוק במקום. זאת אומרת, זה ברור שהשם רצה אותו. כי אם השם לא היה רוצה אותו, אז הרסיס לא היה נכנס בסדר. זאת אומרת, רואים אמונה. 2 אנשים, אחד יכול כל היום להאשים את עצמו, ואחד יכול להגיד, השם מתברך, ככה רצה, כי אם השם לא היה רוצה, אז הרסיס לא היה מגיע בדיוק לסדק הזה. זאת אומרת, לא שופט, כמובן, רק אני אומר, זה אמונה. אמונה זה להאמין שהשם יתברך מוליך את הדברים, גם כל המחבלים הארורים האלה, כל הנרצחים האלה, איך הגמרא בסוכה אומרת, זה צריך להתחזק באמונה, זה חודש כסלו, מלשון השם יהיה בכסלנו, כתוב הכסליים של האדם, חלב על הכסלים, שם זה כתוב האמונה צריכה להיות, שאדם מחזק את עצמו באמונה, שכל מה שקורה סביבי, אין מקרה, זאת אומרת, הייתי בדרך, איחרתי, הלכתי למקום הזה, גם ידוע המחבלים הארורים, ממח שמם וזכרם, הארורים הרשעים, אבל ברור שהשם יתברך הוליך אותם לכל מקום, כל איפה שהם הגיעו, השם יתברך שלח אותם. זה לא הם במקרה, הקדוש ברוך הוא נתן להם כוח, שלח אותם, הביא אותם לפה ולפה, ופה לשרוף, ופה להרוג, ופה, כל אחד נגזר עליו, גם בהפכה הגדולה הזאת, גם ברעש הגדול הזה, איך אמרנו, רוח שערה עושה דברו, גם שיש רוח שערה, זה רצונו יתברך. זהו אמר הרב צדוק הכהן מלובלין, מתחזקים באמונה בחודש הזה, שהם יהיה בכסלנו. זאת אומרת, לדעת, בשם צילך על יד ימיניך, לדעת, השם לא עוזב אותך, כל היום מלווה אותך, גם כי ילך בגיא צלמוות ולא ירא רק אתה עמדי. אמרתי לכם את הסיפור עם האדמו"ר מצאנז, איך הוא שרד את השואה האיומה. הוא תפס 2 חסידים, שהוא ראה את המשרפות, ראה את כל מה שהולך שם. אז הוא אמר להם, אתם מאמינים שהשם יתברך נמצא פה איתנו בגיא צלמוות? אז הם אמרו לו, חשבו, כאילו, יכול להיות שהשם נמצא פה. תראה מה הולך פה. מתים אלפים, מיליונים מתים. איך השם יתברך נמצא פה? אז הוא אמר, אתם מאמינים שהשם פה איתנו? אמרו לו, כן. אמר להם, אתם תשרדו את השואה האיומה. וכך היה, הוא שרד ואחרים שרד, אלה שהאמינו, שרדו.
זאת אומרת, לא, כמובן יש כללי, אין יוצא מן הכלל, יש אנשים צדיקים בסדר עולם שנהרגו, אבל יש חשבונות שמיים ויש מנהיג לבירה. על ישמעאל כתוב שרק בגלל שראיתי איזה מדרש שאומר שבגלל שאברהם אבינו, היה לו קצת פקפוק, שהשם יתברך אמר לו, יהיה לך בן משרה. אז הוא אמר לו, לו ישמעאל יחיה לפניך. הוא אמר, מספיק לי ישמעאל. אז כתוב שבגלל זה הוא נענש, לו ישמעאל, ואז השם יתברך אמר לו, גם ישמעאל, ולישמעאל שמעתיך 12 נשיאים יביא. זאת אומרת, בגלל שאברהם אבינו לא שמח על זה, שהשם יתברך אמר לו, יהיה לך, הוא פקפק, כאילו, אמר, כאילו, בסדר, בנו שלנו לא צריך, מספיק לי. מה זה לא צריך? מה, אתה לא מאמין בכוחי? אם אחד מיליונר יגיד לך מיליארדר, יגיד לך, תשמע, רבי דוד, אני מכניס לך לחשבון $1,000,000. אתה אומר לו, לא, מה צריך $1,000,000? תן לי רק, מספיק לי 100,000 שקל. כאילו, מה, אתה לא מאמין שאני יכול להביא לך $1,000,000? אז זאת אומרת, כאילו, היה פה איזה תביעה על אברהם אבינו, ככה ראיתי מדרש, לו ישמעאל יחיה לפניך, כאילו, בקש, כמו שאני מספיק לי ישמעאל, כאילו, למה צריך, אני בגיל 100, אני, מה, תשנה את הטבע, תביא לי, אז זאת אומרת, כאילו, חס ושלום, הקדוש ברוך הוא לא יכול להושיע. אז אמר לו השם יתברך, 12 נשיאים יביא, ולישמעאל, שמעתיך, 12 נשיאים יביא, הוא יהיה גדול. זאת אומרת, בסוף הוא יענה את יצחק. גם במילה זה במה ידע כהראשונה. כן, יפה. אשריך רבי יורם. המדרש אומר, המביא את זה מסילת שרים, שבזה שאמר במה ידע כהראשונה, במה ידע כהראשונה, מה זה במה ידע? אז האמת, המדרשים מסבירים באיזה זכות, אמר לו, קח לך אגרם שולשת ועין משולש, זכות הקורבנות. אז המדרשים אומרים שבגלל שהוא פיקפק, השם יתברך מה ענה לו? ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ עוללים ועבדו בעינו אותם 400 שנה. זאת אומרת, 400 שנה נגזר בגלל שהוא אמר במה ידע. זאת אומרת, ידוע כמה דברים שחוסר אמונה מלא מלא. כתוב על האבות הקדושים שהם היו כסוסים בביצעי המים. זאת אומרת, הולכים אחרי השם יתברך, לא מסתכלים. ככה השם יתברך אומר למשה רבנו, שאמר לו, וירא אל האבות, וירא אל אברהם ויצחק ויעקב באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. רש"י כותב שכל ההבטחות שהבטחתי להם, אף פעם לא קיימתי אותם. כל הזמן הבטחתי להם הבטחים, ואני אל שדי, באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. את השם, מידת הרחמים, הם לא קיבלו. זאת אומרת, זה כמו שאני מביא לך צ'קים, קח עוד צ'ק. טוב, מתי הפירעון? יהיה פירעון, אל תדאג, תאמין. עכשיו, בינתיים אני במינוס, בינתיים אין לי כלום. בינתיים אשתו מתה, אברהם אבינו עבר את הפוך. הוא מגיע למקום, כשהשם יתברך אומר לו על ארץ ישראל, הוא מגיע לארץ ישראל והיא רעב בארץ. כתוב במדרשים לא היה רעב ממות עולם. פעם ראשונה באנושות שהיה רעב בארץ ישראל כשאברהם אבינו מגיע. זה מה שאתה מבטיח לי. אתה מבטיח לי הבטחות. אז זה כתוב, וירא אל האבות, וירא אל אברהם וליצחק באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. כתוב, אומר המדרש, שככה הוא הוכיח את משה רבנו, שמשה רבנו אמר לו, לך תיגאל את עם ישראל. אז הוא חזר עם ראש העולם, למה הראה אותה לעם הזה שלחתני? ומאז באתי לדבר על עבדך, הראה לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. אז הוא אומר לו, תראה את האבות. האבות אף פעם לא קיבלו מזומן. כל הזמן היה הבטחות, הם אף פעם לא ירהרו אחרי דבריי. ואתה, שאני אומר לך, אתה מהרהר. זה רבו ישראל, דרגות של אמונה, דרגות. כל הרבנים מדברים שהדור הזה, דור האחרון, עקבתא דמשיחא, צריך להתחזק באמונה. להתחבא חבקוק ומידה מלאכה, צדיק באמונתו יחיה. כתוב שמה זה אחת? זה היסוד להכל. אם אדם אין לו אמונה, אין לו כלום, אין לו שום דבר. זה העבודה עכשיו, להאמין שכל צעדינו, הכל מושגח, שגחה פרטית. זה גם מוריד מאדם הרבה כעס. גם פעמים הוא כועס, כי הוא חושב שיוכל להגיע בזמן. ולמה לא הגעתי? הוא כועס על אשתו, בגללך. אדם שחי באמונה ויודע שמהשם מצעדי גבר קוננו. זאת אומרת, השם מחבר, איך הגמרא בזה, זה אחד הגמרות המזעזעות עם הגמרא בסוכה. סוף סוכה, הגמרא מספרת שלמה המלך היה 2 עבדים, שהשטן בא אליו ואמר לו, אני רוצה לקחת אותם, חושי וערכי, שתיהם היו יועצים שלו. אמר לו, אני רוצה לקחת אותם צעירים, מה שלמה עשה? הביא אותם לשערי העיר לוז. למחרת הוא רואה את השטן צוחק לו. מה אתה צוחק? אז הוא אמר, תודה רבה, עזרת לי. אני קיבלתי רשות להרוג אותם רק בשערי העיר לוז, ששם מאריכים ימים. ולא ידעתי איך אני אביא אותם, הבאת לי אותם לשם. זאת אומרת, ידוע שהרגלויה דאיניש, ככה לא לשון הגמרא, רגלויה דאיניש אינונה ערבין לאתר דמטבע, בתר, שם לוקחים אותו. זאת אומרת שבן אדם צריך להגיע למקום, שם יתברך מביא לו בראש, כל מיני מחשבות, הוא יגיע למקום, בדיוק באותו מקום, בדיוק באותו שנייה. זה אחד מיסודות אמונה, וזה חודש כסלו, ראש חודש כסלו. אמונה, ובזה אגב היוונים ניצחו, נתת גיבורים, בסוף החודש הזה זה חנוכה, שגבר ישראל בצורה פלאית, מי שיקרא את ההיסטוריה, היוונים היו מעצמה ששלטה בכל העולם.
החשמונאים היו בודדי מספר, מתי מעט מספרים, כתוב שהם לא היו יותר מ-20 איש, שאומרים 16, 12, 18, מספרים כאלה. לא יאומן כי יסופר, והם ניצחו מעצמה שלמה, הלכו ונלחמו בלי חשבון בכלל, בביטחון מהשם יתברך, מכבי, איך כתבו, מי כמוך באלים השם, הלכו וניצחו, יש ספר יוסיפון, מתאר את המלחמות היהודים, לא יאומן כי יסופר, צבאות שלמים הביסו אותם. זאת אומרת, איך כתוב עם ישראל, כי לא בחרבי אבטח, בקשתי לא תושייני, איך אמר יעקב אבינו, אשר לקחתי מיד האמורים בחרבי ובקשתי, חרבי ובקשתי זה צלותי ובעותי, זה החרב, זה התפילה, כאילו עם ישראל הוא לא עם של חרב, לא עם חזק, אנחנו כל הזמן מדברים, לכם כואב לי כל כך לשמוע את זה, עם כל הכבוד לצה"ל ולחיילים הנפלאים, אבל אתה שומע מפקדים, אנחנו נראה להם, אנחנו חזקים, כאילו, דבר קצת אמונה, דבר קצת בעזרת השם, כמובן הם אומרים, אבל צריך יותר ויותר להגיד, כי הכל זה השם יתברך, כל מה שיש לנו כוח בארץ הזאת, כל זה אמונה מהשם יתברך. טוב, אני לא רוצה הרבה, אני רק אגיד לכם את סוף הדבר המחזק. הבעל הטורים כותב שסוף פרשת, אנחנו סיימנו עם אברהם אבינו זכינו אותו 3 פרשיות. לך לך וירא חיי שרה. חיי שרה, אברהם אבינו נפטר, עם הניסיון הגדול של חיי שרה, שאשתו מתה לו ממאה עקדה, לראות איך הוא יגיב אחרי. על כל פנים כתוב בסוף פרשת חיי שרה על ישמעאל, שישמעאל הביא 12 נשיאים, מתארים שם כל הנשיאים שלו, ואחר כתוב איך זה מסיים? לשכון מחבילה, על פני כל אחיו נפל. וסמיכי, אלה תולדות יצחק בן אברהם. אומר בעל הטורים, תראו את הבעל הטורים האחרון על פרשת תולדות, אומר מה זה הסמיכות הזאת? מה זה הסמיכות הזאת על פני כל אחיו נפל? וסמיכי, אלה תולדות יצחק בן אברהם. אומר בעל הטורים, שבגלות, אני מוסיף קצת, כתוב שבגלות האחרונה תהיה גלות ישמעאל, שזה לא מחרבת המלכויות, כי איך כתוב, בקום עלינו אדם, אזי חיים בלעונו, זאת אומרת אדם ולא מלך, כמו שהגמרא דרשה על המן, בקום עלינו אדם ולא מלך. אז רב חיים ויטל מביא מדרש שאדם זה, והוא יהיה פרא אדם, זה ישמעאל, שזה כתוב שזה גלות קשה יותר מכל הגלויות, היא תהיה גלות קשה כל מה שאנחנו נצעק אל השם בקום עלינו אדם, אבל כתוב שכשישמעאל ייפול, זה מה שכתוב בסוף פרשת חיי שרה, על פני כל אחיו נפל, סופו של ישמעאל יהיה ליפול, כי הזוהר הקדוש כותב שבגלל שהוא קיים את ברית המילה בגיל 13, בלי לפקפק, שמטבח אמר לו ילד בגיל 13 לעשות ברית מילה, כן, אנחנו, עם ישראל קיים בגיל 8 ימים, יצחק אבינו לא שאלו אותו, הוא שאלו אותו והוא לא התנגד, זה הזכות שלו בארץ, ובגלל זה הוא אוחז בארץ, בגלל זה הוא מענה את היהודים, עד שיום אחד ייגמר הזכות הזאת. כשתיגמר הזכות הזאת, אז זה יהיה בבחינת על פני כל אחיו נפל, וכשהוא ייפול, תהיה תקומה גדולה, יקום מלך המשיח מתולדות יצחק, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. זאת אומרת, התולדות של עם ישראל יהיו אחרי שעל פני כל אחיו נפל, במהרה בימינו אמן, נזכה לראות בנפילתו, נזכה לראות בצמיחת קרן ישראל. טוב רבותינו, אני רוצה לדבר היום על מה שעוד לא דיברתי איתכם אף פעם, על ענייני מוקצה, דיברנו כללית על מוקצה, אני רוצה לדבר היום על שברים, שברי כלים, בעיקרון, שבר כלי שנשבר בשבת, כלי שנשבר בשבת, אז אם הוא היה ראוי למלאכה, אני קורא לכם שולחן ערוך ש"ח סעיף ו', כל הכלים שנשברו אפילו בשבת, מותר לטלטל שבריהם, ובלבד שיהיו ראויים לשום מלאכה, כגון שברי ערבה לכסות בתחבית, שברי זכוכית לכסות בפי הפח, אבל אם אינם ראויים לשום מלאכה, לא. אז ככה, זה גמרא, אני חייב להקדים לכם גמרא בשבת קכ"ד, הגמרא מביאה שם במשנה 2 דעות של תנאים. מה קורה בכלים שנשברו בשבת? עכשיו, בזמנם כל כלי היה ראוי למשהו, היו עושים בו איזה פעולה, היו מכסים בו לצור, יש לצור על פי צלוחיתו. אם שמעתם את הביטוי הזה בש"ס מלא, מה זה לצור על פי צלוחיתו? זה ראוי לכסות בו משהו. פעם לא היה מכסים כמו היום, היה לו כל דבר, יש לו את המכסה שלו. פעם, כן, היום כתוב בפוסקים האחרונים שהיום בימינו לא משתמשים בשום שבר כלי. כלי שנשבר לפח הזבל. לא משתמשים בשום דבר. אבל פעם, למה אני אומר לכם את זה? כי יש פה איזו הלכה שאני רוצה להוציא. כתוב שפעם, כשהיה מושג של כלים, הכלים האלה נשברו. כשהכלים נשברים, אז אם יש פה מושג שנקרא נולד, מה זה נולד? נולד זה דבר שלא היה. למשל, אם בא גוי ועושה כלי בשבת ומביא אותו לישראל, כלי שלא היה, מאפס, יצר מחמר, כלי, זה נולד, זה דבר שלא היה. מים שיצאו ממזגן, זה דבר שנולד. יש רק מחלוקת בנולד, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לזה, יש מחלוקת הפוסקים, נולד, מה הגדר שלו? יש אומרים שנולד, זה רמה גבוהה, דבר שלא היה בכלל בעולם, שכנזים מחמירים כמעט בכל דבר. ששתתם אסור להשתמש בסמפון מוקשה, כשהוא נהיה נוזלי, גדר נולד. משחת שיניים גם, זה גדר נולד, כי המשחה נהיית נוזלית. קרח שנמס, המים שלו הם נקראים נולד. אשכנזים הרבה יותר מחמירים בסימן תף צדיקי, הרמ"א כותב שאנחנו מחמירים בנולד, ביום טוב ובשבת. ספרדים לא מחמירים בנולד, רק בדברים החמורים, שממש לא היו בעולם, כמו מים של מזגן. מים של מזגן הם מוקצה, אתם יודעים.
אם האדם רוצה עכשיו בשבת לקחת כלי, המזגן שלו מטפטף, וזה קורה הרבה. פתאום, כל היום אנחנו חיים על מזגנים. המזגן פתאום מתחיל לטפטף. הוא רוצה לשים כלי בסלון, מתחיל לטפטף לו, נהיה לכלוך. הוא רוצה לשים כלי מתחת. מותר או אסור? ביטול כלי? יפה, יש מושג של ביטול כלי מהיכנו. המים של המזגן הם מוקצה. היות והמים של המזגן הם מוקצה כי זה נולד, אז אם אתה שם את הכלי, אתה מבטל כלי מהיכנו. מה הפתרון? אז יש, הרב עובדיה כותב שחידוש גדול בפח אשפה. פח אשפה לכאורה, למה אני לא מבטל כלי מהיכנו? כשאני שם אשפה בתוך הפח. זה הייעוד שלו. יפה מאוד. הרב עובדיה מביא אחרונים שכותבים שבכלי שזה הייעוד גרף של ראי, איך מותר בזמנה, מחילה מכבודכם, איך הם היו עושים גדולים, קטנים, הם היו עושים בגרף, לא היה להם בבית שירותים. היה להם כלי כזה, הכלי הזה עושים, בואו מפנים אותו. איך אתה עושה? אתה שם מוקצה מותר כי זה הדרך שלו. אין בזה ביטול כלי מהיכנו כשזה הדרך. פח אומר הרב עובדיה, אין בעיה בפח ביטול כלי מהיכנו, כי כשאתה, כי הוא מיועד לכך, הוא מיועד, אז אם אדם ייקח כלי שהוא ישים אותו מתחת למים האלה, פח זבל, זה לא ביטול, הוא מיועד לקבל את ההשפעה, הוא מקבל לכלוך, לשים פח, או לשים משהו כזה שהולך לפח. הכלי של הספונג'ה. גם, יפה מאוד, כלי של הספונג'ה. למה? הוא מיועד לקבל את השופכים, אז אין שם בעיה, אין בזה בעיה. או כלי חד פעמי, כלי חד פעמי כתוב בפסקים, אין ביטול כלי מהיכנו, הוא הולך לפח, אין לו שם כלי. הוא לא נקרא ככלי שאתה מבטל אותו, זה פח, זה הולך לפח. אבל למשל, אסור לקחת כלי טוב ולשים מתחתיו דברים שיבטלו אותו לכל השבת. בגרעינים יש מחלוקת, אתם יודעים, הבן איש חי כתב, כשאתה מפצח גרעינים בשבת, כשאתה מפצח גרעינים בשבת, אסור לך לשים את הקליפות בכלי. כך כתב הבן איש חי. עכשיו תשלח לך. מה זה? יש לה קליפות מלח. יש לה קליפות מלח. אז ככה, רבנו היקר, יש, אתם יודעים מה, אני בשברים של כלי, תזכירו לי שאני בשברים של כלי, אני שנייה סוטה לעניין של קליפות. מה ראוי? דיברתי על זה שבוע שעבר, אני אחזור שנייה בקצרה. מרן כותב בסעיף כ"ז, שלטלטל, בוא תשמע רבנו יצחק, לטלטל אוכלי בהמה, מתי מותר? הכלל הוא כזה, שיהיה ראוי, אני קורא לכם, סעיף כ"ז, עצמות שראויים לכלבים וקליפים שראויים למאכל בהמה ופירורים שאין בהם כזית, מותר להעבירה מעל השולחן. בשביל לטלטל מוקצה, דבר עוד פעם, אדם אכל ועכשיו נהיה מצב שלא ראוי למאכל אדם, נהיה ראוי למאכל בהמה. מה שראוי למאכל בהמה, מותר לטלטל. זה שולחן ערוך, עצמות שראויים לכלבים. עכשיו, מה זה ראויים לכלבים? מרן אחר כך מביא, יש מחלוקת במשנה, בשבת ק"ו, מחלוקת בין רבן גמליאל, רבן גמליאל את הנקמה. רבן גמליאל טוען שכל דבר שהוא ראוי לאיזה בהמה שנמצאת בעולם, אני יכול לטלטל כי זה ראוי לבהמה. למשל, יש בגמרא נעמיות. אתם מכירים מה זה נעמיות? זה בת יענה. בת יענה כתוב עליה שהיא אוכלת זכוכית. ככה הגמרא אומרת, יש לה קיבה משהו מפחיד. היא יכולה לאכול זכוכיות. אז כתוב שאפשר לטלטל זכוכית כי ראוי לנעמיות. אין לי נעמיות בבית. אז הוא סובר ככה, הרשב"ג אומר, שזה ראוי לנעמיות. כל ישראל בני מלכים. המלך מגדל כאלה דברים, אני גם ראוי לגדל את זה, בראוי זה מספיק. או לוף לטלטל אורבים, אין לי אורבים בבית, אבל אני ראוי לגדל אורבים, כל ישראל בני מלכים, כך שאתה רשב"ג, אין הלכה כרשב"ג. אין הלכה כרשב"ג. ההלכה שצריך משהו שנמצא פה לפניך, צריך שיהיה מצוי, וככה כותב מרן בסעיף כ"ט, זה לשון הרמב"ם. כל שהוא ראוי למאכל חיה ועוף המצויים, מטלטלים אותם. זאת אומרת, צריך שזה יהיה בגדר מצוי. עוד פעם, אם לא צריך שלך, לא צריך שלך, צריך שזה יהיה, האמת, יש נידון, אתם יודעים, בשין כ"ד, אני נכנס לכם עוד נידון. יש הרב אלישיב כותב, כי היות ובשין כ"ד כתוב שאסור להאכיל יונים. אסור להאכיל יונים. המגן אברהם והמשנה ברורה כותבים שיש מנהג בשבת שירה. שבת שירה יש מדרש שהדתן באבירן השאירו מאמן, באו היונים ולקטו אותו, אז המדרש אומר שנוהגים לתת ליונים אוכל בשבת שירה. שמעתם את זה? יש מנהג לתת ליונים אוכל. כותב במגן אברהם, מנהג הזה לא נכון, הוא לא על פי ההלכה. למה? כי כתוב בכללי ההלכה בשין כ"ד, שין כ"ד כתוב, מה כתוב רבי מיכה? בואו נעשה לך מבחן. איזה בהמה אני יכול להאכיל אותה בשבת? יפה מאוד. כתוב בשין כ"ד שרק מה שמזונותיו עליך מותר לך להאכיל אותו. אומר מרן ככה, שין כ"ד סעיף י"א, אין נותנים מים ולא מזונות לפני דבורים ולא לפני יוני שובח ויוני עלייה ולא לפני חזיר, אבל נותנים לפני אווזים ותרנגולים ויוני בייתות. יוני בייתות זה יונים בבית שגודלים בתוך הבית, וכן לפני כלב שמזונותיו עליך. אז ככה, מה כתוב פה? רק מי שמזונותיו עליך, אסור להאכיל
יש מושג בשבת שנקרא מטרח באוכלה. אסור לטרוח בשביל כלב, כלב רחוב. הוא לא מוטל עליך. כלב שמזונותיו עליך. אם אתה לא שם לפניו, אתה סתם מוציא ואחרי זה בא... אשריך רבי ויטלי. הפוסקים הספרדים מצאו הרבה היתרים שכתובים באחרונים, על גוד יוסף, הרב עובדיה. הם כותבים ככה, כמה היתרים לזה. א', הם כותבים שכל האיסור זה כשאתה טורח, אתה טורח ומוציא להם אוכל. אבל אומר, אם אני לא טורח, אני עכשיו לוקח, נגיד, צלחת עם עצמות. עכשיו, במקום ללכת לפח הזבל, אני הולך לחתולים. רבי אומר, מה עשיתי בסך הכל? זה מטרח באוכלה? הלכתי עוד מטר לחתולים. זה נקרא מטרח באוכלה? זה כלום. כך אומר על גוד יוסף. מביא אחרונים, חידה, עוד כתבו את זה, שאין בזה איסור. האיסור הוא רק שאתה עכשיו לוקח, נגיד, בהמה באיזה אזור, יש לך חמור של מישהו, שאתה מאכיל אותו, הוא לא מזונותיו עליך, מה אתה מאכיל אותו? אבל כשאני הולך לפח, אני גם ככה הולך לפח. ואני לא עושה את זה טרחה יתרה, אני שם את זה קצת, כל מיני בתוך הפח, שם את זה לפני בעלי חיים. וזה אין בעיה, זה תירוץ אחד. 2, יש בגמרא בשבת, הגמרא אומרת ככה על הכלב, יודע השם דין דלים. מכירים את הפסוק הזה? במשלי, יודע השם דין דלים. מי זה הדלים? הכלב. הגמרא אומרת שהכלב הוא דל, הוא מסכן, אף אחד לא מאכיל אותו. כנראה לא דיברו על הדור שלנו. דיברו על הדור שלנו, הדור שלנו זה פני הדור כפני הכלב. היום כמה משקיעים בכלבים, לא יאומן כי יסופר. סיפרו לי אנשים, לא יאומן כי יסופר. נותנים, יש אנשים, אחד סיפר לי, דואגים לכלבים שלהם יותר מהילדים שלהם. לוקחים אותם לחיסון. כן, ויש לה אדום בעין, הכלב. פעם אחת לחוצה, דיברה, מסכן, יש לו אדמימות בעין, הכלב. צריך לקחת אותו לרופא עיניים. לא יאומן כי יסופר, יש כאלה שדואגים לכלב נורא. אבל בעיקרון, כלב בגמרא הוא דל. כמו אומרת, תן לו אוכל מצד גמילות חסדים. כמו אומרת שיודע השם דינאים מצווה לאכל כלב. כי כלב אין מי שיאכיל אותו. אז כתבו הפוסקים שכל הבעלי חיים, הרב עובדיה גם מביא כמה אחרונים שכתבו, שכמו שמותר להאכיל כלב, אפילו שאין מזונותיו עליך מצד דין דלים, מצד שהוא מסכן, שאין מי שיאכיל אותו, איך הגמרא אומרת שם, לשון הגמרא, אז תמשוך באוזניים שלו ותיתן לו תן לו אוכל ושוך לו באוזניים. תן לו מכה שלא יבוא לך עוד פעם. כי הכלב אתה נותן לו פעם אחת, הוא יבוא לך כמה פעמים. אז תן לו, תמשוך לו באוזן שילך לך, לא יבוא עוד פעם. אז הוא אומר ככה, היות וזה היתר שני. היתר שני, בגלל שהכלב הזה מסכן, אין לו מי שיאכיל אותו, מותר להאכיל מי שמסכן. לפי זה הוא כותב, כל החתולי רחוב. חתולי רחוב מסכנים, אתה רואה שהם כמה שלפעמים יש מצוי אוכל, אבל לפעמים הפחים סגורים, לא יכולים להיכנס, אתה שומע אותם מהלילות, לפעמים רעבות. אז כותב הרב עובדיה, כותב את זה במנוחת האהבה גם, שמותר לתת אוכל לפני חתולים רעבים. שוב, יש מקומות, אחד אמר לי, החתולים של נתניה שמנות מאוד. אתה רואה אותם שמנות, מנופחות, אוכלות טוב. יש להם את הטריפולטאים שזורקים להם את כל השאריות וזר. אני צוחק. על כל פנים, מקומות שאתה רואה חתול רעב, אין לו מה לאכול, אז יש לו גם מכלב, שכמו אומרת, יודע השם דין דלים, חסד עשה עם הכלב שהוא משרה אכילתו ב103 ימים. כמו אומרת שיש מצווה לתת לכלב. אז זה צירוף שני, עוד פעם. צירוף ראשון, כשאני לא עושה שום טרחה. ואני רק בקלות, כאילו, מכל מביא לפח, אני שם בצד. בזה חז"ל לא דיברו. חז"ל דיברו כשאתה טורח באוכלה. זה אסור להאכיל יונים. 2, כשזה בעלי חיים שאין מי שיאכיל אותם, והם חתולי רחוב, מותר להאכיל אותם. ממילא זה חוזר רגע עכשיו על ההלכה שהתחלתי לדבר, בש"ח, עצמות שרואים לכלבים, וקליפים שרואים לבהמה. מה? אחד כתב את זה, המאירי, שכל האיסור להאכיל, לטרוח באוכלה, שכ"ד סעיף י"א, אין מאכילים יוני שובח, יוני עלייה, זה אם יש איזה שובח בקצה העיר. ואני צריך, עכשיו אני בא, לוקח את הלחם שלי, הולך מביא אותם ליונים. אז מה אתה טורח בשבת להאכיל בעל חי שאין מזונותיו עליך? אבל הוא אומר, היום המציאות היא שאדם נגיד מכין איזה צלחת של פסולת, של אוכל, במקום לזרוק לפח, הוא שם צלחת כזאת של אוכל שאפשר להאכיל אותה, את הכלבים. כתוב, רחמם על כל מעשיו, אתם יודעים, רבי נענש על משהו לא רחם על העגל, ואחר כך שהוא רחם על העכברים, אז עברו ממנו האיסורים. יש עניין לרחם על דלים, שאין להם מה לאכול. אז אדם שהוא בעל חסד, במקום לזרוק לפח, אז הוא אוסף את שאריות האוכל, שם בצלחת אחת, וכשהוא הולך לפח, את זה הוא לא שם בפח, שם את זה לרצפה. אז הוא אומר, הרב עובדיה, מה האיסור בזה? הוא מביא מאירי כזה, שאם זה בדרך שלך, אתה לא טורח יותר, זה הדרך שלך, אין שום איסור. ועל פי זה מותר להאכיל בעלי חיים, אפילו שאין מזונותם עליך, בהיתר הזה שאתה גם ככה הולך. אז מה שכתב במגן אברהם, אין מאכילים את היונים, בפרשת בשלח, להוציא להם לחם, המנהג הזה הוא לא נכון, זה כשאתה טורח משהו, אתה הולך לאיזה מקום שלא היית צריך ללכת, אתה הולך עם זה אסור. אבל אם אני לא הולך ולא טורח, וגם ככה אני יורד לזבל,
רק אני לוקח שקית אחרת, שם אותם לחתולים, בזה אין שום איסור. זה אחד. 2, יש בעלי חיים שהם בבחינת דלים, שמצווה לאכילם, חסד, כמו עם הכלב, שהגמרא אומרת, הוא צדיק השם, יודע דין דלים, שמסע שאכילתו תשרה ב103 ימים, ויש עניין לתת איזה שרי אומצה לכלבה, יש עניין להאכיל לכלב משהו. אותו דבר הוא כותב גם בשבת, כתבו אחרונים, שיש מצווה כזאת גם בשבת. לפי זה הוא כותב, החתולי רחוב, שהם מסכימים מייללות, אתה שומע, כאילו לפעמים רעבות. אז אין בזה איסור להאכיל מי שאין לו מי שיאכיל אותו. זה שתי היתרים. לפי זה, כן, זה לא כמו שכתב הרב אלישיב. הרב אלישיב כתב שבשביל להאכיל כלב צריך כלב שיהיה מזונותיו עליך, שהוא בבית שלך או בבית של מישהו אחר. זה פשוט, לא? אז הרב עובדיה אומר שלא. כאילו הוא טוען ולא כלבי רחוב, ולא חתולי רחוב. והרב עובדיה טוען בחזון עובדיה חלק ג' שאפשר גם חתולי רחוב, גם כלבי רחוב. למה? כי שוב, יש מצווה לתת לכלב. יפה, שתי הסיבות שהזכרתי. עכשיו, המודד בסעיף כ"ז זה ככה, מה שראוי לכלב, אני יכול לטלטל אותו בידיים. אין בעיה לקחת עצם, אין בעיה לקחת דבר שראוי לכלב. יש מי שכתב, ראיתי אחרונים, אני רואה הרבה אחרונים, אז איזה אחרון כתב שצריך להיזהר בזמננו. הוא אומר, פעם היו מאכילים עצמות לכלב, היום הבעלי כלבים שומרים על הכלבים שלהם, והם לא נותנים לו לאכול עצמות, הם נותנים לו לאכול רק את האוכל המיוחד. תולעים, דוגלי, הדברים האלה שהם מיוחדים לכלבים. אז הוא אומר, יכול להיות שכבר עבר מהעולם העניין הזה של עצמות. למה? איך אתה מטלטל עצם? ראוי לכלב. אם הבעלי כלבים לא נותנים יש היום בעלי כלבים, שתביא להם עצמות, הם יגידו לא תודה. הכלב שלי לא אוכל עצם. בכלבי רחוב אין הכל. טוב. אז הם אוכלים הכל. הם אוכלים גם עצמות. יפה. אז עצמות כאלה שאין הקפדה, אז זה לא מוקצה. עכשיו, אני עובר לדברים שהם כן מוקצה. דברים שהם לא רואים זה חלק ב'. חלק ב' של השולחן ערוך, הוא כותב ככה, אבל אם אין הקליפים רואים למאכל בהמה, אסור לטלטלם. ושוב, אמרתי לכם, הגדר מצוי, זה כל שהוא, סעיף כ"ט, אחר כך הוא כותב, כל שהוא ראוי למאכל חיה ועוף המצויים, מטלטלים אותו. ואם אינו ראוי למאכל חיה ועוף שאינם מצויים, אם יש לו מאותו המין, מותר לטלטל, ואם לאו, אסור. זאת אומרת, צריך שזה יהיה מצוי. מה הגדר מצוי? הרב בן ציון כותב שצריך שיהיה מצוי באותה העיר. אם זה בקצה העיר, מה זה באותה העיר? במקום שדרכך ללכת. אבל אם אין דרכך ללכת למקום הזה, אמרתי זה שבוע שעבר, כגון, נגיד קריית צאנז, אין שם כלבים. נגיד, כן, באזור שלהם. עכשיו, הבן אדם לא הולך בקריית צאנז עד אני יודע, מרכז העיר. אז זה לא יעזור שיש שם כלבים במרכז העיר. בשכונה שלך אין כלבים, אומר הרב בן ציון, לא ייתכן שכלב בקצה העיר יתיר לך איזה מצד מוקצה. והרב עובדיה חולק עליו, מביא אותו, ואומר שחז"ל לא נתנו דבריהם לשיעורים ברגע שכתבו מצוי. מה זה מצוי? זה באותה העיר. אם יש בעיר הזאת כלב, אתה יכול לטלטל, אפילו שאתה בשכונה בצפון וזה בדרום. כולה גדולה של הרב עובדיה, כן? עוד פעם, יש בזה 3 דעות. יש אומרים שלא צריך בכלל כלב בעיר. יש אומרים שברגע שיש ראוי בעולם, זה דעה שלא מסתכל להלכה. זה רשב"ג, אין הלכה כרשב"ג. יש רב המגיד שאמר שהרמב"ם ככה הרמב"ם למד, כי הרמב"ם כתב שאפשר להאכיל עורבים, לוף אפילו שאין לו עורבים. אז הרב המגיד הבין שהוא פסק כמו רשב"ג, ודוחה את זה בית יוסף לא נכון, הוא לא פסק כמו רשב"ג. הוא פסק כמו תנא קמא, שצריך שיהיה מצוי. אז מה שהוא התיר להאכיל עורבים ונמיות, הוא אומר כי בזמנו של הרמב"ם היו מצויים ברחובות עורבים. מה שהגמרא אומרת שרק העשירים, אצל הרמב"ם היה מצוי. ככה טוען הבית יוסף. אז לכל פנים יש לנו דעה שאומרת שמותר להאכיל גם אם זה לא מצוי. אבל מה? צריך מצוי. מה זה מצוי? מצוי זה מצוי פה לפניך, בעיר. עכשיו, הרב בן ציון אומר, מצוי בהישג ידך, שאתה מגיע אליו. אם אתה לא מגיע אליו, אסור לך להאכיל אותו. זה לא יעזור שיש בקצה השני של העיר. הרב עובדיה חולק ואומר אפילו בקצה העיר. מישהו שאל אותי בכולל שלמדנו את זה, את הרב עובדיה הזה, אז הוא אמר לי, תגידי, אני יכול לטלטל עכשיו החמורים, הוא אומר, הייתי אצל רבי עמוס, ראיתי שיש שם חמורים. חמורים אוכלים, לא תפוחי אדמה, אבל בטטות הם אוכלים. בטטות חיות הם אוכלים. עכשיו אנחנו יודעים, בטטה זה מוקצה. בטטה חיה. זה מוקצה מחמת גופו, אף אחד לא אוכל את זה. איך? איזה אוכל תפוח אדמה? תפוח אדמה שלם? בטוח? אמרו לי שזה רעיל, ולא מאכילים בעלי חיים תפוח אדמה. אז שאל אותי אברך, לכאורה, אז לפי היסוד של הרב עובדיה, שמצוי בעיר מספיק, אז בוא נגיד שהתפוחי אדמה הם לא מוקצה, כי אצל רבי עמוס יש עיזים, יש בעלי חיים, יש חמורים, וחמור אוכל דברים יותר קשים. אז מה תגיד שוב, זה שאלה שלפי הרב עובדיה. הרב עובדיה טוען, לפי הרב בן ציון זה מצוין.
מצוי, זה מצוי באזור שלך. אם אני לא מגיע לאזור של רבי עמוס, בכלל מי מגיע לשם? אז זה לא נקרא מצוי, זה מוקצה. אבל הרב עובדיה אומר אפילו קצה העיר, לא משנה, לא נתנו חז"ל דבריהם בשיעורים. מצוי, יש פה חמור, אז לפי זה, יש בין שלנו חמורים, הרבה. כן? אז יצא לפי הרב עובדיה, שהיות ויש פה בעיר כמה מגדלי חמורים. מה זה? מה עם פינת חי? מה עם פינת חי שיש בתוך העיר? האמת, פינת חי שיש בתוך העיר, הייתי פעם נידון על הספארי. אחד גר ברמת גן. אז הוא אומר, שמע, יש לי ספארי. אני יכול לטלטל הכל. ראוי למאכל. אבל הוא כתב שם באחד האחרונים, שהיות והנהלת המקום לא מרשה להאכיל. כתוב, אתה הולך לזה, כל שנתי, אין להאכיל את הבעל החיים. אז לא שלך להגיד, זה ראוי. מה זה ראוי? הבן אדם לא מסכים. יש לך כלב, ובעל הכלב אומר לך, לא מסכים אף אחד להביא לו כלב. אתה לא יכול להיכנס, אתה צריך לשלם. יפה. אתה גם לא יכול להיכנס. אבל בוא נגיד, להיכנס בדלת אחורית של המחסן, של המחסנים. בחיפה זה בחינם, לדוגמה. לא, אפילו בכסף. אני לא אגיד להם, אני לא רוצה להביא לכם אוכל לבהמות. תנו לי או לא. אני אבוא לספארי. אני אגיד להם, יש לי פה שק שלם של לא יודע מה. מאכל בהמה. קחו את זה. יקחו או לא יקחו? לא יקחו. לא יקחו. אם הם לא יקחו, אז זה אסור. אם הם יקחו... תרומות זה מפרישים הבאים. כן, שמעתי, זה היה פעם. שמעתי שהיום לא עושים את זה. כי זה עשה תקלה. פעם היה דין, אתם יודעים, עיקר הדין, מותר להאכיל בהמת כהן. תרומה. הרי היום עם התרומה, מה אנחנו עושים עם התרומה? היום תרומה גדולה לפח. בגלל זה מפרישים אותה במינימום של המינימום. היותר מאחד ממאה שבידי. עושים קצת יותר מאחד, אחוז וקצת. אחוז זה על התרומת מעשר, וקצת זה על התרומה גדולה. למה כזה קצת? תהיה נדיב. היום זה הולך לפח. הכהנים הם טמאי מתים, לא יכולים לאכול. אבל מה? האופציה היחידה להאכיל זה בעלי חיים של כהן. בעלי חיים של כהן, בהמת כהן, אפשר להאכיל אותה. אז עשו טריק, קראתי על זה מזמן, וקראתי שהיום הפסיקו לעשות את זה. בעלי הספארי נתנו למי שבא לספארי, שיתפו שם כהן. לקחו כהן, אתה תהיה אחד הבעלים. ואז ברגע שזה בהמת כהן, אפשר להאכיל אותה תרומה. עכשיו אתם יודעים כמה תרומה יש בבתי אריזה. קחו בתי אריזות, לא בהפרשות קטנות. בתי אריזות שמפרישים כמויות גדולות, אתם לוקחים את כל הפררה שלהם ומפרישים אותם לתרומה. מה יש לעשות בתרומה? אין לפח. אז אם אני שם כהן בשיתוף על גן חיות, אני יכול להביא את כל האוכל כדין בהמת כהן. ככה כתוב בהלכה וככה היו עושים פעם. שמעתי שהפסיקו עם זה כי ראו שזה הביא לתקלה. ראו שנגיד היה עגבניות תרומה, הם מביאים אותם, אז אנשים ראו עגבניות, אני אקח אותם על עצמי. אנשים כן, לקחו מזה והשתמשו בזה, וזה עוון פלילי. כן, לאכול תרומה בזמן הזה, זה חייב מיתה. לאכול תרומה, כל זה שם, זה קדוש. אז זה רק בעלי חיים מותר. אז שמעתי שהפסיקו לעשות את זה. על כל פנים רבותינו, הכלל אומר שברגע שהבהמה מצויה תחת ידך, אין דין מוקצה, ראוי לבעלי חיים. ברגע שזה ראוי לבעלי חיים, זה לא נקרא מוקצה. עכשיו, הראוי מהגדר, אמרנו, ראוי לבעלי חיים בסביבה שלך לפי הרב בן ציון, לפי הרב עובדיה בכל העיר. אז שוב, לפי הרב עובדיה אני שואל, אם יהיה עכשיו בקצה חמורים, בעיר הזאת, אז מה, הרב עובדיה יתיר? כן. ככה משמע, הוא אומר, לא נתנו חכמים דברים לשיעורים, המודד הוא העיר. בעיר הזאת יש, ראוי להאכיל, שלום, זה כבר לא מוקצה. בצירוף הדעות שאומרות שלא צריך שיהיה ראוי לבעלי חיים במקום, טוב, זה הכולה. עכשיו אני מדבר על האופן שלא ראוי. בוא נגיד, יש דברים שאין, לא ראוי בכלל, כמו למשל, מה שהרבי יצחק זרק לי, על מלח. יש קצת מלח על הפיסטוקים, קחו קליפות פיסטוק, גרעינים שחורים. הקליפות שלהם לא ראויים לבהמה. שים את זה לבהמה, קליפות פיסטוק. מי אוכל קליפות פיסטוק? אבל מה? כתוב בפוסקים, בואו נרצה כל לכם רגע משנה ברורה. משנה ברורה כותב לגבי עצמות, שהעצמות שלא ראויות לבעלי חיים, כותב משנה ברורה בסעיף קטן ק"ד. אבל כל זה הוא דווקא אם נתפרקו לגמרי. להפוקה אם נשתייר מקצת בשר על העצמות, מותר לטלטל אותם אגב הבשר. ככה כתבו כמה ראשונים, ריאז, המאירי, ואומר השאר ציון הוא פשוט. זאת אומרת, כל הנידון על עצמות ראוי לא ראוי, זה כשאין עליהם בשר, עצם נטו. זאת אומרת, צריך שיהיה ראוי לכלב, והכלב מצוי תחת ידך, אבל אם זה, יש עליו בשר, אם יש עליו בשר, יפה, טיפה, מותר לך לטלטל את זה, כי זה ראוי לאכילה. עכשיו, מזה למדו האחרונים, כתב את זה על ילקוט יוסף, כתב את זה בספר ברית עולם, שהפיצוחים שלנו היום יש עליהם מלח. והיות ויש עליהם מלח, יש אנשים שלוקחים את הקליפות האלה ומוצצים אותם. אז אם הם מוצצים אותם, אז זה לא גרע מעצם שיש עליה בשר. גם הקליפות האלה יש עליהם מלח, ומותר לטלטל קליפות גרעינים בידיים,
וקליפות פיסטוק בידיים, כי נשאר מלח. כך כותב הרב יצחק יוסף, ובגות יוסף ועוד כמה אחרונים, זה ברית עולם, הוא כותב את זה על פי הסברה הזאת של המשנה ברורה, של עצמות ובשר. אבל מה שמע רבי יצחק? זה לא נכון. אסור לשים קליפות של גרעינים בצלחת? רגע, קליפות של גרעינים שלא ראוי למאכל בהמה הם מוקצה. מי ייקח? לשים אותם בצלחת, הבן איש חי אוסר, אומר על זה ביטול כלי מחנו. אז צריך לשים איזה גרעין בצלחת, ואז לשים על זה את הקליפות. הרב עובדיה בחזון עובדיה טוען שאין ביטול כלי לשעה. אין ביטול כלי לשעה, זה שיטת מגן אברהם. ביטול כלי מחנו זה רק אם אתה עושה כל השבת. אם דבר שאתה יכול לנער אותו במקום, אז הרי אתה יכול לנער הרגע את הקליפות, הוא אומר, אין בזה ביטול כלי מחנו. חד פעמי. כמו, הוא אומר, לא רק בחד פעמי, גם אם אני אשים עכשיו צלחת כלי שלם, איזה תבנית, ובתבנית הזאת אני אשים קליפות. הרב עובדיה אומר, לא צריך לשים שם גרעין, בגלל שזה ביטול כלי לשעה. זאת אומרת, כל רגע, הוא מביא ראיה זה שיטת המגן אברהם. מגן אברהם כתב את זה בסימן רס"ו. שם כתוב שאם אדם בא מהדרך ויש שם בהמה, על הבהמה שלו יש נגיד זרוחיות כאלה, הוא הביא איזה זרוחיות והן מוקצה. מה הוא עושה? כתוב שהוא שם קריות מתחת, מפיל אותם על הקריות. זאת אומרת, שואל, זה ביטול כלי מחנו. עונה הגמרא, זה לא בשליפה רב, יש שליפה זוטרי. כותבים הראשונים, מה יש בשליפה זוטרי? שליפה זוטרי זה זרוחיות כאלה קטנות שאני יכול לשמוט מתחתם את הקרים. אז כתוב בראשונים שכל מקום שאתה יכול לשמוט את הקר וזה לא יישאר כל הזמן, זה לא ביטול כלי מחנו. ביטול כלי מחנו זה נגיד אמרתכם מים למסגן. מסגן מטפטף, אתה שם כלי. ברגע שאתה שם כלי בתוך מים, אתה לא תהפוך את הכלי, כל הרצפה שלך תתלכלך. אבל קליפות זה דבר שאני יכול להפוך את זה. הרי גם ככה יש לי ניילון חד פעמי על המפה חד פעמי. אז נגיד בא לי להפוך, אני הופך את זה. והקליפות יהיו על הניילון. אז כותב הרב עובדיה, אם אתה יכול להפוך את זה, זה סברת המגן אברהם. סברת המגן אברהם, שכשאתה יכול להפוך את זה, אין ביטול כלי מחנו לשעה, זה סברה בגרעינים, לא צריך לשים, אין בעיה של ביטול כלי מחנו בגרעינים. סברת המגן אברהם, הוא מצלם שם עוד כמה דברים, לא זה הנושא שלי. אני רוצה רגע לחזור לגרעינים, מה שרבי יצחק, דיברנו על הגרעיני מלח. ראיתי את הרב אופיר מלכה, יש לו ספר נפלא חדש, שיעורי הרב אופיר מלכה, אתם יודעים, הוא לומד את המשנה ברורה, נפלא ממש, הוא לומד כל כך טוב. אני עכשיו רוצה להביא אותו לכולל שלי לומדים עכשיו ש"ח, יכול מוקצה. אני רוצה להביא להם, אמרתי, בחנוכה, רוצה להביא לכם את הרב אופיר מלכה למבחן, לעשות פה מבחן פומבי, בקהילה שלנו, דיברתי איתו כבר, הוא הסכים לבוא פעם אחת ולעשות מבחן רווחים מש"ח, סימן ש"ח. אם אתם תרצו גם כן להצטרף בשמחה, אתם יודעים, יש לו שאלות, מי ששומע אותו ברדיו, שאלות שצריך לדעת את המשנה ברורה ישר והפוך. הוא מוציא הלכות מהמשנה ברורה, משהו... שער הציון. כן, עם שער הציון, עם הביאור הלכה, מדקדק דברים מאוד מאוד יפה. הוא היה פה פעם בשבת. כן. ושאלתי אותו פעם, כי אמרו, קפה אשתי הייתה עושה קפה פיוטר, אמרו לי זה בורר. שאלתי אותו, אמרו לי זה לא בורר. ואז אני הולך... אשריך, תלמיד חכם גדול. בקיצור, אז הוא כתב בספר שלו נגד הרב יצחק, הוא אמר ככה, לבוא ולהגיד, הוא כותב בספר שלו, הוציא ספר חדש עכשיו על הלכות מוקצה. הביא לי את זה הרב, מי הביא לי את זה? אשריך, יישר כוח גדול, ראיתי את זה בספר עכשיו, מאוד יפה. הוא כותב, הוא חולק על ילקוט יוסף. הוא אומר, הסברה של ילקוט יוסף כתב, שבגרעינים יש מלח, או בפיסטוק יש מלח. הוא אומר, אבל אין דרך לעשות את זה. אדם לא עושה את זה ליד אנשים. מישהו עושה את זה ליד אנשים, זה לא דומה לעצם, בשר על העצם. בשר על העצם, אז בוא נגיד, כאילו, אם אתה אוכל עוף, ונשאר על העצם שלך עוד טיפה, אז אתה מסוגל עוד לקחת את הבשר מהעצם. אבל מי לוקח גרעינים שבפרט בערמה, בפרט אם הרבה אנשים מפצחים יחד, הוא כותב שכשיש כלי אחד ו5 אנשים מפצחים, אני אקח עכשיו גרעינים של מישהו אחר ואני אקח את המלח שלהם, מי עושה כזה דבר? גועל נפש. וגם בן אדם, גם על עצמו הוא לא עושה את זה, הוא אומר רק הוא היה בחדרי חדרים. והרי הכלל אומר, רבי יצחק, מה למדנו בכ"ט? כל שהוא ראוי למאכל חיה ועוף המצויים. זאת אומרת, צריך להיות משהו תיאורטי אמיתי. אם אתה בבית, הוא אומר, אם אתה בבית בחיים לא עושה את זה. הרב, יש הרבה שלוקחים את הגרעין, שמים אותו בתוך הפה, מוצצים את המלח שעליו לפני שהם מפצחים אותו. אני מדבר על אחרי. הוא מדבר, אתה רוצה להתיר את הקליפות. השאלה אם יש פה חידוד. כן, כי אתה עושה את זה כשהגרעין שלהם. אולי לא. אתה לא עושה את זה לקליפות. אתה רוצה עכשיו להתיר קליפות, אתה אומר, שמע, הקליפות האלה ראויות. למה? הם מוצצים את המלח. מי מוצץ את המלח בקליפות? אבל מצוי גם גרעינים בלי מלח. גם פיסטוקים בלי מלח. טוב, בסדר, אבל לפי שריך הרבי ויטלי זה עוד בעיה. אתה מעצים את הבעיה. אני רוצה להגיד פתרונות. איך מותר לטלטל גרעינים? אז בעיקרון, ההיתר הראשון ראוי למאכל בהמה. הגרעינים לא ראויים למאכל בהמה. מה תגיד? קצת מלח שיש עליהם? זה לא פרקטי.
אתם יודעים מה הוא כותב בספר שלו? אני ראיתי, נדהמתי. אמרתי את זה גם האברכים, כולם תמרו עליו מאוד. הוא טוען שמי שמקלף מלפפון בבית לסלט, משאיר קליפות, הקליפות הן מוקצה. למה? למה? כי אנשים לא אוכלים קליפות מלפפון. וגזר, ככה הוא כותב בספר שלו, הרב אופיר מלכה. ספר חדש שהוציא עכשיו. כותב גזר. גזר ניחא. יש בו אוכל. תרנגולים. אבל כל הוא טוען שהיות והמציאות היא, הוא אומר ככה המציאות, שאף אחד לא אוכל, אשתך מקלפת, יש כאלה, אמרו לי שבכלל לא מקלפים את המלפפון, כלומר אנחנו אוכלים את הקליפות. כל בהמה אוכלת. הנה עובדה שזה יחיל. בבית, הילדים עושה קליפה של המלפפון. מי? חיות. יש לך חיות בבית? הרב אמר, מצוי. מצוי. כן. אז הוא אומר שהם לא אוכלים קליפה של המלפפון. אבל אין ברווזים, צריך מצוי. בשכונה שלך יש ברווזים. אין בעיר ברווזים. טוב, אז אמרתי לך, לסמוך על היתר הזה של הרב עובדיה שיש בעיר ברווזים, לא יודע, בנתניה יש ברווזים. מה זה, אין ברווזים בנתניה. בוא לוותיקים הרב. בוותיקים הרב יש בעיר. אז אני יכול לטלטל קליפות בגלל ש... טוב, דחוק מאוד. שם יש אווזים. טוב, יכול להיות שהיום שיש לך שכונות כאלה גדולות, אולי כל שכונה ניתנת כמו עיר. מי מגיע לשם? מה זה? אחרי שלי יש לו ברווזים. לא אסור לקלף, הוא טוען, כותב הרב אופיר מלכה, זה יהיה בורר. שברגע, לא קשור לבורר, בורר זה קליפה, בקליפה אין בורר. הוא מדבר ככה, שאחרי, הוא כותב בספר שלו, שמנהג העולם אחרי, אגב, בואו נשאל אתכם שאלה, איך אתם עושים ביצה? ביצה בחמין, קליפה. אתם מקלפים ביצה של החמין? מקלפים. מה אתם עושים בקליפות? לפח. אם עכשיו אני שואל אתכם, אם הרבנית שלכם, האישה עשתה את הקליפות על השיש, לא בפח. הרי כל עוד שבידו יש כלל במוקצה, כשהוא בידו אתה יכול לטלטל אותו איפה שאתה רוצה. אז ברגע שאתה עכשיו לוקח ביצה, מקלף אותה, אין בעיה לקלף ביצה, אז אתה תשים בפח. מהפח זה גרף של רגע, אתה מפנה, מצוין. מה קורה אם האישה שמה את הקליפות על השיש? שהעצלנית, לא יודע, אין לה כוח, זה בפח או לא היה פח, שמה את זה על השיש. מה דין הקליפות של ביצה? מוקצה, פשוט. למה? לא רואים למאכל בהמה. כותב את זה הבן איש חי, הוא הביא מישהו שאומר שהקליפות, אם הם רכים, הוא אומר לא, קליפות של ביצה לא רואים. אז הוא טוען שגם גרף של רי, רבנו יצחק, גרף של רי זה רק במקום שאתה אוכל בו. למה? ואם אני צריך לו? מקום שאני אוכל, בשולחן. אני צריך את השיש. אבל אתה לא אוכל שמה. אני לא אוכל, אני צריך אם הוא גם ככה מלוכלך. אז עוד פעם. רגע, גם מצד כלים מלוכלכים. כי זה מפריע לי, זה בבית שלי שיש גדולים. אבל אם יש שיש, ובשיש יש הרב יעקב, כתוב בבית יוסף, שאם יש גרף בחדר אחר שאתה לא משתמש בו. בית ושיש, אבל קודם כל לא תמיד ביצה זה גרף של רי, לא תמיד. גרף של רי צריך להביא לגדר שמאוס בעיניו. מאוס בעיניו, לא יכול להיות פה. זה לא מפריע לי, אני ראיתי הרבה אנשים שחיים בכלל לא מפריע להם קליפות ביצה על השיש. אז גרף של רי שנייה אחת, גרף של רי זה לא, קליפות ביצה אסורים. אז הוא טוען, אני שנייה רק אסיים את דבריו, הוא טוען שאחרי שמקלפים גזר ומלפפון, היות וזה לא ראוי לאנשים, אנשים לא אוכלים את זה, ככה הוא טוען. אני שמעתי אחרים שטוענים שכן אוכלים. אי אפשר לקלף מלפפון בלי הפרי עצמו. אין בעיה, כן, אבל אתה לא תאכל את זה. עכשיו אחרי זה מר, והיות וזה מר, זה נהפך לקליפות שלא ראויים למאכל אדם. איך אפשר לטלטל אותם? רק אני אגיד עכשיו היתרים, זה לא, אי אפשר בידיים. זה ראוי למאכל בהמה. ראוי למאכל בהמה, אבל שוב, צריך מצויים לפניך. ברווזים מצויים פה. אז אמרתי לך, להגיד מצוי ברווזים, שאני הקטן. איך? יש בשכונה שלנו? בבן ציון, פה ברמתכם? אני כמה שנים לא ראיתי ברווז. שכן שלי יש לו ברווזים, שכן. שכן שלך יש לו ברווזים. ואתה מביא לו קליפות? אני לא מביא לו, מביא לו ירקות מהשוק. יפה. טוב, אז מותר לך. מותר לך? טוב, זה השכונה שלנו. ראוי למאכל בהמה. לא, הוא כותב שהגזר והמלפפון הם לא ראויים למאכל אדם. אבל בהמה הם ראויים, רק בהמה צריך בהמה מצויה. הקליפות האלה. וצריך מצויים, שוב, השאלה מצוי. מצוי. טוב. חומרה גדולה הרב. אז בסדר, אם זה מצוי, אין בעיה. עכשיו, אני עובר רגע למחלקה שנייה. בואו נדבר היום, עד עכשיו דיברנו על מה שמצוי, מה שראוי. עכשיו אני מדבר איתכם על חלק שלא מצוי ולא ראוי. מה עושים איתו? כן. מחילה, שנייה, לפני, הקליפות של הביצים שאמרת שנמצאים על השיש,
הרי כל הגדר של שטיפת כלים בשבת זה ניתן מדין של גרף של ראי. אז מה המדד לזה? שאם ביום חול אתה לא יכול לראות את זה ככה, אז בשבת מותר לך לשטוף את זה. אותו דבר הקליפה על השיש. אם ביום חול אני לא יכול לראות את זה על השיש. הרב יצחק היקר, זה לא מספיק, לא מספיק הקטע שאני לא יכול לראות. מותר לך לשטוף כלים בשבת. כתוב שזה לא בגלל גרף של ראי. מותר לך, אני בגלל שאני רוצה שהבית יהיה נקי, אין איסור לשטוף כלים. אם אתה רוצה לסעודה הבאה, גרף של ראי, אתה רוצה נקרא לך? הרב אבוטבול אומר שהמדד של שטיפת כלים בשבת, שאם ביום חול הדבר הזה מציק לך ואתה לא יכול לראות את זה לא שטוף, מותר לך לשטוף את זה בשבת. טוב. רק אם זה בסעודה שלישית והכנה... אני שומע רבנו, אני הקטן, לא מפריע לי טיפה קליפות ביצים על השיש. זה לא רמה של גרף של ראי. ובוא תשמע מה זה גרף של ראי, אני קורא לך רגע שולחן ערוך, ש"ח סעיף למ"ד. כל דבר מטונף, כגון ראי וקי וצוהר, בין של אדם, בין של תרנגולים וכיוצא בהם, אם היו בחצר שיושבים בה, מותר להוציאם להשפעה, או לבית הכיסא, ואפילו בלא כלי. זה דין של גרף של ראי, שחכמים התירו עכבר מת. מחילה מכבודכם, עכבר מת. כתוב בגמרא במסכת ביצה שהיה אחד האמוראים שתפיס לב בצוציתי בזנב שלו, לקח אותו בשבת בזנב, הוציא אותה, מוקצה. זה גרף של ראי, מגיל את אשתי, מספיק אחד האנשים, ג'וק מת, מה הדין? מתעלפים. כן, יפה, אישה יכולה להתעלף מזה. אז מותר לך בשבת, לא להרוג אותו כמובן, אם הוא מת כבר מריסוש שעשית, עכשיו יש לך באמצע, אשתך מתעלף מזה, גרף של ראי, כתוב בפוסקים, שלא צריך שזה אתה. מספיק אחד מהמשפחה, מפריע לו, מגעיל אותו, מותר ברמה של קי וצואה, אז מותר לטלטל אותו. אבל מה? זה הכל מה שהתירו, אני קורא לכם שולחן ערוך, זה במקום שהוא יושב שם. אומר השולחן ערוך, ואם היו בחצר שאינו דר שם, אסור להוציאם. רק אם הוא יראה מהתינוק שלא יתלכלך, מותר לקפות עליה כלים. אבל כל פנים צריך שזה יהיה איפה שאני אוכל, איפה שאני סועד, וזה מפריע לי. זאת אומרת, הוא כותב ששיש, אדם לא אוכל בשיש. אבל אם אתה רואה מהשולחן שלך... אבל היום המטבח... זה מפריע לך ברמה כזאת של גיעול של קי וצואה? לא, זה לא ברמה של קי וצואה. אז אני אומר לך, זה לא פשוט. לא כל דבר. אין להם כאלה היסטניסטים, יש אנשים היסטניסטים שרואים קליפה של ביצה, משתגעים, לא יכול. אבל אדם נורמלי, מיושב, מי שדעתו יפה, הוא רואה קליפה, לא מפריע לו. אז זה לא נקרא גרף של ראי. גרף של ראי כתוב רמה שזה מביא את האדם למיאוס. אז מה אתה עושה את זה בשבת? לא עושה. בוא נגיד לך את ההיתרים האחרים, הרב יצחק. אני רוצה לדבר היום על ההיתר של כלאחר יד, טלטול מן הצד. טלטול מן הצד מותר, אני עכשיו מדבר. עכשיו אני אדבר איתכם. כן, הנה. בואו נדבר עכשיו על ההיתרים. עד עכשיו דיברנו מה מותר לקחת ביד. אז למדנו ביחד סעיף כ"ז. מותר לקחת עצמות וקליפים הראויים לאכל בהמה. ראוי למאכל בהמה, אגב, מילה אחת נוספת. יש, זה גם ראיתי בספר של הרב אופיר מלכה, הוא כתב דבר יפה. יש ראוי למאכל אדם, ראוי למאכל בהמה. מה שראוי למאכל אדם, גם בדוחק, באדם זה לא כמו בהמה. בהמה צריך שיהיה ראוי בשופי. שמצויים כלבים, חתולים ואוכלים את זה. במאכל אדם כתוב שאפילו שראוי בדוחק, מותר לטלטל את זה, כגון בשר ודג. בואו נקרא לכם שולחן ערוך, דיברתי על שבוע שעבר במילה, בואו נרחיב קצת. שולחן ערוך כותב סעיף למ"א, בשר חי אפילו טפל שאינו מלוח כלל, מותר לטלטלו משום דחזה לאומצא. זאת אומרת, חז"ל קבעו במסכת שבת שהבשר, פעם בגמרא היו אוכלים בשר חי. חזה לאומצא, הכוונה, היינו שיש בני אדם שדעתם יפה וכוססין בשר חי. עכשיו, מה עם איסור דם? אין איסור דם, רק כשאתה מבשל וזה יוצא החוצה. לאכול חי אין איסור. עכשיו, בדג זה לא ככה, בדג כתוב סעיף אחרי, סעיף למ"א, סעיף למ"ב, דג מלוח, מותר לטלטלו, ושאינו מלוח אסור, מפני שאינו ראוי. הדג חייב להיות מלוח, דג שלא מלוח, דג חי הוא מוקצה. עכשיו, יש לי בשבת במקפיא שלי, בשר חי, דג חי. אני רוצה להגיע לגלידה. שולחן ערוך כותב שהבשר החי, אתה יכול להזיז אותו. העוף, הדג החי, לא, דג חייב להיות מלוח. זה שולחן ערוך. עכשיו, כתבו הפוסקים, המשנה ברורה מביא, מחלוקת בין נתז למגן אברהם. מגן אברהם כתב, מה שאמרו בשר חי מותר, זה רק בשר יונה דרקיך. זאת אומרת, בשר יונה, זה עוף, תרנגולת, הוא רך, לא בשר בהמה. בשר בהמה אפשר לאכול אותו, גם לא באומצא. כך כותב מגן אברהם, נתז חולק, והמשנה ברורה מצדד כמו נתז. הרב אופיר מלכה כותב בספר שלו, שהוא מסר שיעור בישיבת אור החיים, לפני הרבה בחורים.
הביא לה שיעור בשר חי, בשר עוף חי. אבל הוא לא הביא כפור, הוא לא הביא כפור, כפור זה 4-5 שעות בשר. כן, אני מדבר לך עכשיו, הוא הביא בשר עוף רך חי, תרנגולת חיה. הביא בכבוד, מישהו מוכן לאכול? אף אחד לא היה מסוגל לאכול את זה. אז הוא טוען שהיום השתנתה המציאות. אגב, הוא מביא איזה 5-6 פוסקים בני זמננו. הרב וויר באחר. מה זה? מחילה, היום אוכלים בקר חתוך דק, וזה נחשב מעדן. עם תבלינים הרב. מה זה, קרפצ'ו? מלוח. אמרו לי ששמים תבלינים מסוימים. הרב יעקב, אני אביא לך בשר תרנגולת חיה, אני אביא לך פולקה חי. אתה תאכל את זה? באונס? באונס, כן. אתה תהיה... הרב שוויגר חזר מאוחר בעלה מהאימון, בשביל לא שם את הראש בתוך הסיר, הוא לא שם לב היה חושך אכל. טוב, אבל זה דרגות גבוהות. אנחנו לא ככה, מישהו אמר לי בכולל, שאחד שמבין... הרב שמשי אמר שאשתו מתגנת פליצרים, הוא לוקח חתיכת אויר, כך שזה חי. מכיר אותו. זה מצוי בבשר טחון גם. הרב שמשי. לא יודע מזה. אוכל לבשר חי? עוף חי? רבנו, לא מציאותי, זה בטלה דעתו. מי אוכל עוף חי? העולם לא אוכל חי. היום אמר לי מישהו שאפילו הכלבים של היום, אחד שמבין קצת עם בעלי חיים, אמר לי, אתה יודע שהיום בעלי הכלבים, הוא אומר הכלבים היום הם לא אוכלים בשר חי. תן לכלב, הכלב המודרני של היום, של נתניה, תן לו בשר חי, הוא לא אוכל. למה? אומר הפעלים מביאים לו רק מבושל, מביאים לו שניצלים, עופות. כלב מבוית, אתה תוציא אותו לרחוב, הוא שבוע מת. כן, הוא לא אוכל ברחוב כלום. יפה. הקיצור, מה זה? דג, אני יודע, היום הרבה אנשים דגים, מפלטים אותם. אוכלים אותם חיים, נכון, בדג חי צודק. באופנים מסוימים, בטיבולים מסוימים. קיצור, הוא טוען הרב אופיר מלכה, שהרב ווסנר מביא הרבה, רב ניסים קרליץ, כתוב שהיום בימינו הבן איש חי, יותר מזה. הבן איש חי כתב שהיום לא לנגוע בבשר חי. בשר חי זה מוקצה. הוא טוען שהרב פדיח חזר בו, בהתחלה כתב בהליכות עולם שהוא ראוי, ואחרי זה בחלק ג' בשבת הוא כתב שרק בדיעבד. כי במציאות היום אף אחד לא אוכל בשר חי, ולא עוף חי. אז לבוא ולהגיד ראוי, צריך שזה יהיה ברמה שאנשים אוכלים אותו. זה שם הוא כתב את זה גם על הקליפות על המלח, לבוא ולהגיד שקליפות הם לא מוקצה, בגלל שזה ראוי, צריך שאנשים עושים את זה. תכלס, אתה עושה את זה, בחיים אתה לא תעשה את זה בשולחן שבת. אז איך אתה יכול לטלטל ולבוא ולהגיד זה ראוי לי המלח? אתה בחיים לא אוכל מלח, אתה לא אוכל בצורה כזאת. הקרח שעל הבשר, איפה הוא תרדל אותו? מה זאת אומרת? שמת בבשר במקפיא, זה שלב קרח ממש, אתה יכול להשתמש בו גם... מי משתמש בקרח עכשיו איפה הרב את החידוש הזה? קרח שעל הבשר? כן? מה אתה עושה בו? שם אותו בכוס שתייה? לא, אפילו יש לך מכה, אתה מקרר אותו, אתה יכול לקחת חתיכה של בשר. לא, צריך ראוי לאכילה. אתה יכול לאכול את הקרח, אם אתה רוצה. לא אוכלים את זה, על העוף, מה שעל העוף, הקרח הזה, מי יגע בזה? בשואה אכלו קליפות של תפוחי. הרבנו לא מודדים שואה, כתוב. למה? הרב אונס כן. מה? באדם, הרב אמר באונס. לא, מה זה אונס? זה שעת הדחק שלך, לא של שואה. שואה זה מלחמה. כמובן, אתה בבית שלך ביום הכי רעב שלך, שאשתך לא בשלה שבוע. אתה תאכל עוף? הוא אמר ששעת הדחק זה לא שואה. כן, לא שואה. כתוב בפוסקים. שעת הדחק זה לא שואה. שואה זה שם מרחם, מה זה? מתי השואה? זה מלחמה. כך עכשיו, אתה יודע, אנשים היו סגורים בממד, השם מרחם בעזה. היו סגורים, היה אחד 12 שעות, 30 שעות. אחד אכל לך גם קליפות של תפוזים. זה לא מודד, זה מלחמה, אדם רעב מת 30 שעות, הוא סגור, הוא יודע, מחבלים בחוץ. זה לא מודד שעת הדחק שלך בבית, במציאות שלך. אתה כשאין אוכל בבית, אין בישולים. מה, אתה תאכל את זה? לא. היום המציאות לא. רבנו היקר, הרבה אחרונים, בני זמננו, כותבים להחמיר בבשר. אני הקטן, בלי נדר, לא נוגע בבשר חי בשבת. לא סומך על היתר הזה, שולחן ערוך כתב את זה. ואחרונים בני זמננו, בן איש חי כתב, בן איש חי, שלא היה בזמנו, כמה בן איש חי? לפני 100 שנה. הוא כתב שאף אחד לא אוכל בשר חי. אז היום בימינו אוכלים בטיבולים מסוימים, באיזה מעדן מסוים, לא בחי. אז לבוא ולסמוך על זה ולטלטל מוקצה בשבת. מי אמר שחי מטובל לא נקרא חי? חי מטובל? זה ברור זה בסדר. לא שזה לא נקרא חי. אתה לא יכול לטלטל בשר עוף ולהגיד לי, במסעדות אוכלים קרפצ'ו. הקרפצ'ו זה משהו אחר לגמרי. זה משהו טחון, מטובל בסוגי טיפולים. הוא נתח, הוא לא טחון, הרב. מה? הוא נתח. הוא נתח? הוא נתח פרוס.
נתח פרוס. נתח פרוס מלח טוב, אני לא אוכל אותו. גס פיפל... אתה אכלת כזה דבר? אכלת אותו? בשר חי? לחם בקר, יש מסעדה, לחם בשר. מביאים לך בשר חי? כן, זה... המלח הגס עושה לו כמו תהליך של בישול. יפה. המלח הגס כן מבשל. יכול להיות ששרו אותו ועשו לו כבישה. שאלתי, הרב. לא מאמין, אני לא מאמין. שטוף, פורסים אותו, הוא שובר עליו מלח. אז אולי כבישה, אולי עידוי, אולי אישור. שובר עליו מלח. לא, כלום, זה חי מלח. חי ומלח ואנשים אוכלים. המלח מבשל. טוב, אולי זה סוג מסוים דק יותר, חותכים אותו דק. זה נתח מסוים, לא כל... איזה נתח? לא יודע להגיד לרב, אבל הוא אין לו שום... הוא יעשה בדש בעיקר. טוב, בקיצור רבותינו, ככה הוא כותב והוא מביא הרבה אחרונים, אמרתי לכם, הרב ווסנר, הרב ניסים קרליץ, אחרים כתבו שכדאי להחמיר בזמן הזה, לא לטלטל, מהמקפיא שלך, לא לטלטל בשר חי, לא לסמוך על זה שזה ראוי למאכל בהמה, מאכל אדם. מאכל אדם הכוונה, אני בדוחק אוכל את זה, אם אתה לא אוכל את זה בדוחק זה לא נקרא מאכל אדם. טוב, זו נקודה אחת, כן. מותר. כאילו גם זה אף אחד לא אוכל, מישהו לוקח את ה... למה? אני? הקטן, אני ואתה. אם יהיה לך עכשיו על השולחן, אתה אוכל עוף שלך, לא של מהשאריות. אתה אוכל עוף שלך, נשאר לך על העוף קצת בשר, אתה לא תיקח את העצם ותאכל את הבשר שעליו? אם הוצאתי להשפעה, לא, אבל בזה שלי, אוכלים אותו. אדם רעב, כן, הוא לא אוכל עוד חתיכת בשר שיש על העצם. כי אם מוצא את זה בקערה מרכזית, זה כבר לא ככה. לא בקערה, בסדר. אוכלים את העצמות, מפרקים אותם. כן, נכון, זה גם כתוב. טוב, עכשיו אני אומר רגע, בדקות האחרונות תסלחו לי, וואו, לא שמתי לב. אני רוצה לעבור לחלק השני. חלק השני של השיעור שלנו זה שמה עושים בלא ראוי. עד עכשיו דיברנו בראוי. ראוי לאדם, ראוי לבהמה. אז רק שנייה, מה שהוא כתב, ככה, שימו לב. בראוי לאדם, אז אם זה ראוי בדוחק, מותר לטלטל אותו חופשי. בראוי לבהמה, שם לא כתוב שבדוחק. ראוי לבהמה, צריך שהבהמות אוכלות את זה בשופי. דבר שהבהמות לא אוכלות, כמו למשל גרעיני תמרים בסעיף למד, כתוב שגרעיני תמרים, שהם לא ראויים לבהמה, כתוב שלא מטלטלים אותם. אדם חשוב לו, צריך להחמיר. ולמה? כתוב שהבהמות לא אוכלות אותו בדוחק. אז כתבו המפרשים, מה ההבדל? למה בשר חי ודג מלוח? אתה אומר שהיות ובן אדם אוכל אותם בדוחק, הם לא מוקצה. למה לא תגיד את זה גם בבהמה, במאכל בהמה, שראוי בדוחק, אז יהיה אפשר לטלטל אותו? למה גרעיני תמרים מוקצה? וצריך לטלטל אותם אגב לחם, אני יודע, לזרוק אותם בלשונו. למה שם השולחן ערוך לא כתב, הרי זה ראוי בדוחק? תשובה, יש הבדל בין מאכל אדם בדוחק למאכל בהמה בדוחק. מאכל אדם בדוחק, אפשר לטלטל אותו, כמו בשר חי, כמו דג חי, ושוב, אני נכנס למחלוקת בני זמננו, פוסקים בזמננו מהדין היום, ואני אומר, מי שיכול להחמיר תבוא לברכה. במאכל אדם, אם בדוחק אפשר לטלטל אותו, אבל מאכל בהמה בדוחק, כמו בסעיף למד בגרעיני תמרה, זה לא שייך בכלל. זאת אומרת, מאכל בהמה צריך להיות שהבהמה אוכלת את זה רגיל. כמו שאתם אומרים, נגיד, קליפות של מלפפונים, קליפות של גזר, דברים כאלה, זה צריך שהבהמה תאכל בשופי, לא בדוחק. כי אם זה גם מאכל בהמה וגם בדוחק, פה כבר שולחן ערוך החמיר, סעיף למד בתמרה. עכשיו מילה שנייה האחרונה, אני מסיים בזה את השיעור. וזה נושא ענק, אני ארחיב בו בעזרת השם בשבוע הבא. הנושא השני, מה קורה כשהגרעינים לא ראויים למאכל בהמה? מה עם הגלידה? מה עם הגלידה? אתה בא לקחת גלידה בשבת, ויש לפניה בשר חי, תלוי את מי אתה שואל. אם אתה שואל את הבן איש חי, רב ווסנר, רב אלישיב, עופר מלכה, גם ככה טוען, אסור לך להזיז את הבשר. הבשר היום בימינו לא נאכל. והיות ובימינו בשר חי לא נאכל, אפילו בדוחק. מה? מהצד כולם מתים. כן. מהצד, אני מדבר שאתה רוצה לדעת בצד. למה לא אומרים, אם בטל הטעם לא בטלה הגזרה? כי שוב, זה לא טעם וגזרה, זה דברי חז"ל, הם לא השתנו, הם אומרים לך כלל, ראוי למאכל אדם בדוחק, אפשר לטלטל. חז"ל קבעו בגמרא שפעם הם היו אוכלים בשר באומצה, בש"ס מלא, אומרת שהם היו אוכלים בבוקר חתיכת בשר, חי. ככה, אגב, פעם לא היה מקררים, לא היה כל מיני טכנולוגיות. היום אנחנו בדור אחר. היום עושים אדם משלנו, שלוף אותו, עושים אותו בתקופת הגמרא, מת בתוך שעתיים, לא יכול לחיות. אתה מבין, איזה בשר, פשוט, דברים שונים. אז חז"ל אמרו בגמרא שבשר בחי הוא בסדר. שולחן ערוך פסק את זה. הבן איש חי אומר, בן איש חי, שזה היה עוד דור לפני, אומר לא לסמוך על היתר הזה, היום לא ראוי, היום לא אוכלים. הרב עובדיה אמרתם חזר בו, בהתחלה כתב שכן, בהליכות עולם הוא חלק על הבן איש חי, אחר כך הוא כתב בדיעבד במקום הפסד ממון. אם חס ושלום עכשיו אדם ישאל אותי, תשמע,
תתקבע לי המקפיא. קבע לי המקפיא. אני עכשיו, וואו, יש לי מלא בשר שם. מלא בשר במקפיא. אני רוצה עכשיו לפנות בשר קפוא. רוצה לפנות אותו לשכנים. אני אגיד לו תפנה. סמוך על הרב עובדיה, סמוך על המרן שולחן ערוך, סעיף למד א' שכתב שבשר חי ראוי. קפוא, מודדים כשהוא ייפשר, זה בסדר. ראוי למאכל בדחק, סמוך על זה. הדגים, הפילר. הדגים כתוב שזה תפל אסור, מלוח מותר. היום בימינו כתוב בפוסקים שיש, הוא גם כותב את זה, אופיר מלכה, הוא כותב שיש סוגי דגים. יש סוגי דגים שנאכלים חיים, הוא מביא כל אלה, סלומון, טונה הוא נאכל חי. סושי, יפה, יש כל מיני סוגים כאלה שנאכלים חיים, ויש סוגים קשים שעליהם נאמר דין הגמרא שלא נאכלים חיים. אז שוב, ישאל אותי בן אדם, מה קורה בשעת הדחק, נפל לי החשמל, אני רוצה לטלטל את הבשר, סמוך על זה. הרב עובדיה גם בעצמו כתב בחזון ובדרך חלק ג' במקום הפסד, אפשר לסמוך על זה, מה שדין הגמרא. אבל בלכתחילה בא לי גלידה, אני רוצה להזיז את הבשר, אל תזיז, תעשה בשינוי. כן, הנה עכשיו אני רוצה לדבר על זה, ומחילה שעבר לי הזמן, אני רק זורק את הנושא, שבוע הבא נרחיב עליו. הנושא בשולחן ערוך כ"ז, הוא כותב ככה, תשמעו, מחילה שאני עוצר אתכם, אני הערכתי ולא שמתי לב שהזמן שלי נגמר. אנחנו צריכים לעשות שיעור שעתיים, תאמינו, זה שיעור, יש המון מה לדבר במוקצה. אז ככה, בעצמות אמרתי לכם, כ"ז אני רואה רק את החלק השני של השולחן ערוך. השולחן ערוך הביא שני היתרים, ואני מדבר על אחד מהשתיים. אחד מתוך שתיים. שני היתרים. אם הוא לא ראוי למאכל בהמה, השולחן ערוך כותב שני היתרים. אחד, מנער הטבלה והם נופלים. לקחת את הטבלה של השולחן, פעם השולחן הוא לא היה כמו היום מחובר לרגליים, הוא היה תלוש, אתה לוקח את השולחן, מזיז אותו, זה נקרא טלטול מן הצד. אני לא מטלטל את המוקצה. שוב, יש לי עצמות וקליפים שלא רואים למאכל בהמה על השולחן, הם מוקצה. חלק ראשון דיברנו בראוי, ראוי לאדם, ראוי בשעת הדחק. עכשיו אני מדבר איתכם, ראוי לבהמה, שצריך שהבהמה תהיה מצויה, זה החלק הראשון של השיעור. עכשיו אני בחלק השני, מה שלא ראוי למאכל בהמה, יש לי עצמות לא ראויים, אין, תביא כלב לא אוכל אותם, אז זה מוקצה. מוקצה אסור לנגוע בהם, נגיד קליפות של פיסטוק שאין עליהם מלח, לא, מוקצה. כן, מה עושים לטלטל אותם? אסור לטלטל אותם בידיים. אומר השולחן ערוך, אתה יכול לקחת את הטבלה ולנער אותה. איזה היתר זה? זה נקרא טלטול מן הצד לצורך דבר המותר. טלטול מן הצד פירושו, בואו נגיד לכם מה כתוב בגמרא. יש בגמרא שתי דוגמאות לטלטול מן הצד. דוגמה ראשונה, אני בכוונה אומר את זה כי אני רוצה להגיד לכם את המחמירים, ושבוע הבא נרחיב. היום אני רק זורק את הדעות, שבוע הבא נרחיב בזה. בגמרא כתוב שתי אופנים של טלטול מן הצד. אחד, בצל שנמצא בתוך האפר. פעם לא היה להם מקרר. אז איך הם היו שומרים את הצנון? היו שומרים אותו בתוך אפר. עכשיו, דצה, שפה והדצה, כאילו צריך פעמיים לנתק אותו, שלא יהיה עם השורשים, הוא לא מושרש, אתה יכול להוציא אותו. עכשיו, מה שקורה, הוא תחוב מדי באדמה. אשתך שולחת אותך, רבי יצחק, תביא את הצנון, יש אורחים. אתה הולך, במקום למקרר פעם, היית הולך לערוגה אחורה, אתה צריך לשלוף את הצנון. אתה אומר, מה, הצנון מכוסה אפר. הצנון מכוסה אפר ברמה גבוהה, תחבו אותו יותר מדי עמוק. עכשיו אם אני ארים את הצנון, ילך אפר. מותר, כתוב בגמרא שזה מותר, זה טלטול מן הצד. אני מזיז את האפר שלא כדרך, זה מותר. דוגמה שנייה, כלכלה שהאבן בתוכה. שכחתי אבן, לא עשיתי אותה בסיס דבר אסור. שכחתי אבן על סלסלה מלאה פירות. עכשיו אומרים לך, רבי יצחק תביא לאורחים את הסלסלה, יש שם אבן. אז כתוב שאם הוא יכול לנער, צריך לנער. אם זה בפירות הנפסדים, שאי אפשר לנער, תביא איך מותר, אתה מטלטל את האבן, טלטול מן הצד, אני לא מטלטל אותה ישיר. זה שתי דוגמאות בגמרא. כותב התז, עכשיו, השולחן ערוך פסק, שלנער את השולחן, גם, יש לך שולחן, יש לך עצמות וקליפים, אתה מנער אותם, מוקצה נטו, הכל מוקצה. אבל אני לא נוגע במוקצה, אלא אני מטלטל אותו מן הצד, אני מטלטל את ההתר, את השולחן, העצמות נופלים, מותר. עד כאן דברי אלוקים חיים, שולחן ערוך. אחרי שמו מה התז כתב. התז כותב שאפשר גם לקחת סכין ולגרור את העצמות ולהפיל אותם. זה נקרא טלטול מן הצד. כך כותב פה התז. בוא נגיד לשולחן, פעם בזמנם זה היה להפיל על הרצפה, הרצפה לא היו מקפידים עליה, היה עליה עפר. היום בימינו נגיד להפיל לפח. אז איך אני עושה? לא לקחת הפח לשולחן. טוב, זה עוד עניין של גרף של ריי. צלחת, לא? בסדר, צלחת ראויה לכך. בוא נגיד צלחת ראויה לקליפות. בסדר? צלחת ראויה לקליפות, אני לוקח עכשיו את הקליפות האלה בטלטול מן הצד. איך? אני לוקח את הסכין, ועל ידי הסכין אני מטלטל את הקליפות, כותב התז, ופסק אותו המשנה ברורה בסעיף קטן קט"ו, אני קורא לכם את לשונו, הוא כותב שמותר, והוא הדין, פוסק את התז הזה, והוא הדין אם מעבירם על ידי דבר אחר, כגון שהוא מגרר אותם
על ידי סכין מן המפה, דמותר. אם הוא צריך להשתמש במקום שמונח שם העצמות והקליפים, דזה מקרי טלטול מן הצד ושרי, אם הוא לצורך דבר המותר. יש כלל שנלמד אותו שבוע הבא בהרחבה בלי נדר, טלטול מן הצד לצורך דבר המותר, מותר. מה זה לצורך דבר המותר? לצורך השולחן, לא לצורך המוקצה. טלטול בגופו הוא יותר קל. אם אני מוצא כסף ורוצה לטלטל אותו בגוף שלי, ברגל, זה מותר לצורך דבר האסור, לצורך הכסף. טלטול מן הצד מותר לצורך דבר המותר, שזה השולחן. עכשיו ככה, אומר התז, כמו שהשולחן הוא פסק שאתה יכול לנער את הטבלה, כי זה נקרא טלטול מן הצד, גם מותר לעשות את זה על ידי סכין. הבן איש חי חולק, החזון איש חולק, החזון איש טוען, מחילה, זה לא טלטול מן הצד. מה שהגמרא דיברה על טלטול מן הצד, זה לקחת את הצנון והעפר זז במקומו. מחילה, אבל לקחת את המוקצה בעצמו, לטלטל אותו הוא אומר, זה יד האריכתא, זה מי יתיך כזה דבר. ככה טוען התז, ככה טוען, סליחה, חזון איש, וכך כותב גם הבן איש חי, שאין יותר לקחת על ידי סכין. זה לא נקרא טלטול מן הצד. הגמרא מה שהביאה דוגמה, מה הביאה הגמרא דוגמה? בכלכלה מלאה פירות ויש שם אבן, או דוגמה שנייה, צנון שאני מזיז אפר, אז אני נוגע במה? בהתר. המוקצה ממני זז. איפה שמעת שמותר לקחת סכין? הרב עובדיה בספרו חזון עובדיה חלק ג', תראו, יש לו שם 2 עמודים שלמים שהוא דוחה את התז מכל מקום. אומר מחילה, כל האחרונים כתבו, הוא דוחה, סליחה, דוחה את החזון איש, דוחה את הבן איש חי, וכותב שהעולם נהגו כמו התז. אגב, היום ראיתי, יש ספר של הרב חיים קניאבסקי, שהיה בן ביתו, הוא האחיין של החזון איש. הוא כתב ספר, אני לא זוכר את השם שלו, יש לו הרבה ספרים, אז באחד הספרים הוא כתב שהחזון איש אמר שהעולם נוהגים כמו התז, וגם בביתו של החזון איש נהגו כמו התז. הוא עצמו פסק, אבל העולם לא נהג ככה. זאת אומרת, הוא החמיר, והעיד רב חיים קניאבסקי שהעולם לא נהג ככה. זאת אומרת, לקחת על ידי מגב, לקחת על ידי סכין, על ידי מטאטא, מוקצה, זה נקרא טלטול מן הצד? כן, ומותר. להוריד את המפת ניילון? גם, כל שכן, זה הרבה יותר קל. זה הכי קל, זה מנהל את השולחן שהשולחן הוא כתב. אני מדבר איתך על רמה, מחילה, אני סיימתי, רק אני מדבר איתכם על רמה, שמה? שבן אדם מזיז את המוקצה, איך? הוא לוקח סכין ומזיז את המוקצה. התז כותב, זה טלטול מן הצד, האחרים אומרים שלו. עכשיו בואו נעבור עוד רמה אחת. המנוחת האהבה כותב, שכל מה שהתיר התז, באמת הלכה כמו התז. כי כל האחרונים כתבו כמו התז. אבל הוא אומר, לא בדבר המיועד לכך. למה? כי בדבר המיועד לכך, כמו מגב, יש לך מגב לנקות את הקליפין, יש לך סמרטוט שאתה מזיז את הקליפות, אז הוא כותב בדברים כאלה, זה לא נקרא טלטול מן הצד, כי זה הדרך. מטאטא, איך היום מזיזים מוקצה? ג'וק מת בבית, לוקחים אותו עם מטאטא, איך? טלטול מן הצד. אז הוא אומר, אבל זה הדרך. אם זה הדרך, כותב הרב מנוחת האהבה, הרב משה לוי, הגאון הגדול, הוא מביא שכל הסברה של טלטול מן הצד, קודם כל יש לך את התז שבכלל אין יותר בצורה הזאת. עכשיו גם רוב האחרונים לא כתוב כמו התז, הראשונים, בסדר, מותר לך גם על ידי משהו ישירות, אבל לא בדבר המיועד לכך, לא במטלית, לא במגב. אבל שוב הוא כותב במנוחת האהבה, בזה אני מסיים, הוא כותב שמי שרוצה לסמוך להקל, לעשות טלטול מן הצד, על ידי מטלית, על ידי מגב, על ידי מטאטא, אפילו שזה ראוי לכך, יכול לסמוך. על מה אנחנו סומכים? על הראשונים. הר"ן והרמב"ן כתבו שאיך אנחנו מכבדים את הבית במכבדות, היה להם מכבדות, ואצלם זה היה כפות מרים, יפה. אז הוא כותב איך אנחנו עושים את זה על ידי טלטול מן הצד. אז אתה רואה שאפילו דבר המיועד לכך מותר על ידי טלטול מן הצד. אז בקיצור, מי שרוצה להחמיר חזון איש לא עושה טלטול מן הצד על ידי סכין. מי שעושה, יש לו מה לסמוך. הרב עובדיה אומר, העולם נוהג כמו התז. אבל לעשות בכלי המיוחד, המנוחת האהבה כותב, כדאי להחמיר, ומי שמקל, יש לו על מה לסמוך. תזכו למצוות. יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמי רבה. ועל מה דיברה אחריותי והמלך מלכותי בעצמה.